שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין עוגת פירות. המצרכים הם 3 כוסות קמח מנופה, כף שמרים, 4 כפות סוכר, חצי כפית קינמון, מעט מלח, 200 מיל חלב, ביצה אחת, 2 כפות שמן, 1.5 כוס פירות חתוכים לקוביות. אני חתכתי אגסים ואפרסקים, חמאה לשימון התבנית, סוכר לציפוי וביצה להברשה. אופן ההכנה: אני מוסיפה לקערת הקמח את השמרים, הסוכר, הקינמון ומלח, ומערבבת. את החלב אני מחממת במיקרוגל ב-30 שניות ומוסיפה לקערה. אני מוסיפה ביצה, שמן ולשה לבצק אחיד. אני מעבירה את הבצק למשטח העבודה ולשה כמה דקות. חשוב מאוד לעבד את הבצק. אני משמנת קערה. מניחה את הבצק, משמנת את הבצק מעל, מכסה במגבת ומניחה בצד לשעה. לאחר שעה אני מפזרת מעט קמח על משטח העבודה, מניחה את הבצק, מפזרת מעט קמח מעל הבצק ומרדדת למלבן מאורך. אני מיישרת את הקצוות. אני מחלקת את הבצק לחצי, וכל חצי אני מחלקת ל3 חלקים שווים. וחותכת לכל האורך. וחותכת את כל הרצועות לחצי. בסך הכל 12 רצועות בצק. אני שמה פירות על כל חלק של בצק. מגלגלת עד הסוף ומניחה בצד.
אפשר להכין בתבנית גדולה או בשתי תבניות קטנות. אני משמנת את התבנית עם חמאה, מניחה את כל חלקי הבצק, לא צמודים אחד לשני. אני מפזרת סוכר על כל העוגה. אני מורחת ביצה. מכניסה לתנור שחומה מראש. בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות, והופע כ-40 דקות עד לצבע זהוב יפה. אני מוציאה את העוגות מהתנור, מכסה במגבת ומצננת לחלוטין. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה. אני משתמשת בכוס מדידה בינלאומי. צד אחד מראה את הכוסות ובצד השני מראה את הנוזלים, או בכוסות מדידה.